שלום, כאן שוב סרגי צ'לניק ובלון מובילין, היום 22 בספטמבר 2023, וכמו שאני הבטחתי גם מקיים, אני עושה סרטון שלישי על משבר בענף הנדל"ן בגרמניה. היום אנחנו נדבר על המחירים ורווחיות. אני כמו פעמים הקודמות מקריא את הכותרות, קצת מפרש ומתקדם. המאמרים מחודש, חודש וחצי האחרונים. בואו נתחיל. ראשון, כדי איכשהו למכור, להצליח למכור בניינים רבי דירות בגרמניה, המוכרים נאלצים למכור אותם בתשואה של 4.5% שנתי, לעומת 3.9% שנתי בשנת 2022. ההבדל של 6% זה הרבה. 2. שכירויות עבור דירות מרועטות לסטודנטים בגרמניה בממוצע עלו ב6.6% לעומת שנה הקודמת. הרבה. עקב עליית הריבית על משכנתאות בגרמניה, קניית דירה נהייתה חלום בלתי ניתן להגשמה עבור רבים, ואנשים נאלצים לשכור דירות. עכשיו, השכירויות בערים רבים עלו, בברלין לדוגמה, בממוצע שכירויות עלו כבר ב10% רק בשנה אחת. למרות הכל, רק סטטיסטיקה. 3. המשאל אומר שבממוצע בגרמניה, ברקע של משבר בענף נדל"ן, מחירי הרכישה של דירות חדר ודירות חדר וחצי בגרמניה ממשיכות לעלות. 4. בגרמניה בממוצע מחירים עבור בניינים ודירות משופצות ממשיכות לעלות לעומת מחירי הבניינים הלא משופצים. הגיוני, כמו שאמרתי, בקרוב תהיה הוצאה ענקית עבור רבים, עבור שיפוצי בניינים. 5. ואחרון, הודעה מהיום. אחד החברות הגדולות העוסקות בבניית בניינים בכל רחבי גרמניה, חברת וונוביה, הצהירה שהיא מקפיאה החל מהיום את כל אתרי בנייה שלה, ומדובר בכ-60,000 דירות בכל גרמניה. היא טוענת שלא מחירה ולא השכרה כבר לא רווחיות יותר, כי עלות הבנייה למטר רבוע עלתה בשנה האחרונה מ-3,000 יורו למטר רבוע ל-5,000 יורו למטר רבוע. וזה פשוט פוסל את כל חישוב כלכלי. זהו, מספיק להיום, תנו לייקים, תשתפו את הידיעה, תירשמו לערוץ, תשאירו קומנטים, תודה, ביי, ותשתפו. ביי.